שלום, בוקר טוב לכם, ברוכים הבאים לציוצי בוקר, התוכנית שמצייצת לכם את הבוקר ומספרת לכם מה חם בעיתונים, בציוצים, ברשתות ובכלל, וזו רק התוכנית המקדימה לבוקר טוב כנסת ב-830, ששם נספר לכם בהרחבה על הכותרות המרכזיות. אבל בכל זאת, הנה כותרת מרכזית אחת, שתאפשר לנו לעשות את מצעד הפזמונים של הליכוד, מי ירד, מי עלה ומי עדיין תקוע בפינה לשיפוטכם. בואו נציץ אל הרשימה. רשימת הליכוד כפי שהיא נראית היום, אחרי ספירת הקולות ברשימה הארצית, עוד לפני המחוזות שייספרו היום, זו עדיין הפינה לשיפוטכם. ראשון, כרגיל, משוריין, יושב הראש, נבחר כבר לפני כמה שנים, באישור של חברי המפלגה, ראש הממשלה בנימין נתניהו. במקום הראשון ברשימה הארצית, אבל השני בכללית בסך הכל, יולי אדלשטיין נשאר על כנו. ישראל כץ, גם כן, כאשר הוא מסיים בסופו של דבר אה, במקום שיועד לו עוד בספירה הקודמת. גלעד ארדן, למרות האפשרות שסער יעקוף אותו, ארדן חוזר להוליך על פני סער בפער של שבעה קולות בלבד. זה עדכון מהשעות האחרונות. סער נותר לפי שעה. מה זה לפי שעה? שם הוא יישאר, הספירה אה, נסתיימה ברשימה הארצית. במקום החמישי, מיר רגב, במקום השישי, כלומר החמישי ברשימה הארצית עצמה, יריב לוין, שביעי, יואב גלנט, מחליפים מקומות, גלנט סיים מקום בכיר יותר קודם לכן, ניר ברקצ'י, גילה גמליאל עשירית, אבי דיכטר, במקום האחד עשר, אלקין, במקום השנים עשר, זינוק של חיים כץ, זינוק של שני מקומות על חשבונו של אופיר אקוניס, והוא כעת במקום השלושה עשר, זה הישג אדיר מבחינתו. Uh, ככל שתרצו להסתכל על זה כך, צחי הנגבי במקום ה-14, יורדים uh, במרד המשימה, אופיר אקוניס כאמור אחרי החילופים שלו עם חיים כץ 15, שטייניץ 16, ציפי חוטובלי, התחלפה עם שטייניץ, מקום 17 כרגע, דוד אמסלם יושב ראש הקואליציה, מגיע למקום ה-18, חבר הכנסת אמיר אוחנה תשע עשר, אבל שימו לב, אנחנו ממתינים עדיין לספירת המחוזות, מה שאומר שכאשר התבררו המחוזות, כל אלה יורדים וצונחים. לכן, אמיר אוחנה, יואב קיש, דוד ביטן ומיקי זוהר, במקומות שהם סבירים, אבל מכאן, משרן השכל ומטה, מקומות לא ריאליים. לכן גם בתום הספירה החוזרת, כשאנחנו מסתכלים על המקומות מכאן והלאה, אנשים כמו איוב קרא, יהודה גליק, נורית קורן, גם שרן השכל כמובן, קטי שטרית וענת ברקו, ניר הירשמן, כל אלה בחוץ. אלא אם כן הליכוד. יפציץ בבחירות האלה ברמה שרק חלומות ורודים שלהם יכולים להצביע על כך. כמובן ששימו לב למה שקורה כאן, קרן ברק, קרן ברק יכולה להיכנס למקום ריאלי אם כל העניין שמהווה אה, אישה חדשה אכן אה, יעבוד לפי הכללים כאן, כי אנחנו זוכרים גם את הערעור של שרן השכל, דיברנו על זה בהרחבה אתמול, דברים יכולים להשתנות. כל יתר הרשימה והכל מאמיר אוחנה והלאה, לא סופי. אז חשוב להמתין, ספירת המחוזות. כלומר, שלושת אלפים ומשהו חברי המרכז שהצביעו על בחירת חברי המחוזות, כי רק במרכז מצביעים על זה, הסיפור הזה אמור להתברר היום, ועד כניסת השבת מקווים בליכוד, בחסות השבת הקדושה, תתברר הרשימה כולה, אבל בצמרת, פחות או יותר, אותו דבר. אוקיי, עד כאן, סקירת רשימת הליכוד. נכון לשעה זו, כאמור, רוב המובילים... נותרים על מקומם. בואו נעבור לעיתונים, על מה מבשרים העיתונים הבוקר הזה. טוב, בואו נתחיל עם הארץ. הכותרת הראשית בעיתון הארץ מדברת על כך שוועדת התקצוב במל"ג, אריאל הציגה תמונה מטעה בהקמת הפקולטה לרפואה, אבל מה שקורה בהקשר הזה הוא שבסופו של דבר הקמת הפקולטה אושרה. אתם זוכרים, בהתחלה היועץ המשפטי אמר שאיך זה יכול להיות, שמשהו שהוא משפטית לא בתוך תחומי מדינת ישראל, יכול, יכולה המל"ג הישראלי לאשר את זה, בסוף זה יסתדר ואושר, למרות הכותרת כאן, בהארץ. עוד בהארץ, מנדלבליט דחה את בקשת נתניהו לאימות ולזימון עדים נוספים. בחוות הדעת של היועץ המשפטי נמסר שבעצם נתניהו ועורכי דינו לא יודעים את כל מה שמסתתר בחקירה ולכן אין צורך בהשלמות שעליהם מדברים. אמן חמאס ינסה לגרור את ישראל ללחימה נרחבת ברצועה. אלה פחות או יותר כותרות האתמול. הנה כותרת שצופה פני עתיד אולי למה שהתרחש היום. חברי מרצ, יבחרו את רשימתה ואת הדגל שתניף לקראת הבחירות. האם זה יהיה יותר חברתי או מדיני-ביטחוני? נדון בזה בהרחבה בהמשך. ידיעות אחרונות, מעבר לקדימונים לסוף השבוע, בלגן הקולות. שבוע אחרי הפריימריז בליכוד, אי הסדרים שהתגלו בקלפיות עדיין לא נפתרו סופית. אמש לאחר ספירה אה, נוספת וקפדנית של הקולות, התברר סער ולוין עלו מקום, ובכן, לפחות באשר לגדעון סער, הדבר הזה פחות אה, אה, נכון בשלב הזה, כלומר, הוא בסוף לא על המקום. אה, אז, אז חשוב להבין, הכותרת הזאת קצת פחות מעודכנת. שני טורים, נדב אייל ונדב אבוקסיס, דו נדב. על הבוקר בידיעות חרפת הכהניזם, כלומר על הרצון של נתניהו שהימין יחבור גם מפלגת עוצמה לישראל, אנשים שבעצם הם תלמידיו של הרב כהנא, למרות שהם אומרים שמה שהם עושים היום זה בהתבסס על מה שהחוק הישראלי יכול להכיל, אחרי שכך הוצא מחוץ לחוק. אז נדב אייל מדבר על כך שהמפלגה ששלטה במדינה, הליכוד שהוציאה את הכהניזם מחוץ לחוק, בעצם רוצה עכשיו לחבור אליהם. בלית ברירה, ומחושך לאור כותב נדב אבוקסיס על הקמפיין של אלי ישי, שלא יהיה אבא ואבא. במדינה יש אנשים שחיים במאות קודמות במדינה ולא התפתחו, ככל שהדברים הללו אה, אה, מתרחשים בהתפתחות החברתית העולמית. שימו לב לכותרת המהננת הזאת בידיעות אחרונות. התואר שסגן אלוף מ�׳ כה רצה, זה תואר בחינוך שהוענק אתמול בטקס יחסית סודי למשפחתו של סגן אלוף מ�׳ שנהרג בפעולה ההיא. בעזה, בחודש נובמבר האחרון, הוא רצה להיות מנהל אחרי שהוא יפרוש, ובסופו של דבר, אה, הוא קיבל את התואר למרות שלא זכה להשלים אותו, טקס יפה מאוד באוניברסיטת חיפה אתמול. טוב, בואו נעבור למעריב. עידן חדש למען העתיד, ראש הממשלה שצפוי לנאום בוורשה, אה, בוועידה הבינלאומית לביטחון שם, אה, הוא נפגש עם שר החוץ של אומן, אה, והוא אמר, אחרים הולכים בעקבותיכם. גנץ, עונה נתניהו בהקשר אחר ואומר, ההתרברבות בפעילות בסוריה, חציית קו אדום. נזכיר, ראש הממשלה אישר שישראל היא זו שפעלה אה, באזור קומנטרה עם ההפצצות שם. עוד במעריב, יומי 2019, סכנת התלקחות ברצועת עזה, וגם טבע תסגור מפעלים בעקבות הפסדי עתק של כשלושה מיליארד דולרים. עכשיו, אני רוצה לקחת אתכם מעט בהרחבה למה שקורה בישראל היום, כי שם כמה דברים מעניינים. עוד מעט ננסה להחליט, כלומר, אתם תשפטו, אנחנו רק נעלה את האפשרויות, האם הדבר הזה הוא גוואלד ימני, או נתונים שמבשרים על דברים אמיתיים. שימו לב, ישראל היום. ללא איחוד, מפלגות בימין יימחקו. סקר ישראל היום ו-i24, באמצעות מאגר מוחות. שבוע לפני סגירת הרשימות. נתונים מדאיגים לימין. אם הבית היהודי והאיחוד הלאומי לא יתאחדו, לשמאל. יהיה גוש חוסם. אחרי הפריימריז, העבודה בעלייה, גנץ יורד במנדטים, הליכוד יציב. בואו ניכנס קצת לתוך העניין הזה, <coughs> וננסה לראות את ההתפלגות עצמה בחלוקת המושבים, לפי אה, הנתונים בישראל היום. שימו לב, נכנסים לעמוד הפנימי. בואו נתחיל להסתכל. הליכוד, 32 מנדטים. חוסן לישראל, ירידה, ל-19. יש עתיד עם עלייה מסוימת ל-12. שימו לב מה קורה במפלגות הערביות. תשע לרשימה המשותפת, חמש לטאז' לאחמד טיבי. זה 14 מנדטים. זה יותר משני מנדטים מסקרים קודמים שראינו. עכשיו, בואו נרחיב קצת למה שקורה כאן. שימו לב לזה. מפלגות ימניות, על פי הסקר הזה, נמחקות לחלוטין. אנחנו מדברים על כולנו, על ישראל ביתנו של ליברמן, מפלגות שהן... מה זה לגיטימיות בריאת הבוחר? הם נבחרו, הם כיהנו בכנסת. עכשיו שימו לב למה שהולך כאן. עוצמה יהודית, האיחוד הלאומי, יחד, הבית היהודי, כולן נמחקות לפי הסקר הזה. לכן שאלתי אתכם בהתחלה, לאן זה הולך? כלומר, האם העובדה שזה מתפרסם בישראל היום, מחשידה את זה בהיותו חלק מקמפיין ה... כן? גוואלד? אם יש את זה בשפות אחרות, <laughs> אולי ה-SOS? אפשר למצוא לזה אולי שמות אחרות בז'רגון, אבל האם בגלל שזה בישראל היום זה אומר שזה נועד לעורר את הימין, או שהם הנתונים הללו הם מאוד מאוד אותנטיים, והם אולי מבשרים על אה, ראשיתה של תזוזה במחנה השמאל-מרכז, כי כן נלקחים כאן שני מושבים מגוש הימין. אז זה הדיבור בישראל היום הבוקר. אוקיי, נעבור קצת לכותרות באינטרנט. אה, אה לא, רגע, לפני זה, חכו, בואו נלך לספורט. טוב, הערב, כאן בירושלים, בהיכל הפיס, הוא הארנה. הפועל ירושלים מול מכבי ראשון, בגביע המדינה בכדורסל גמר הגביע, כאשר, אגב, משהו מוזר, ראשון התאמנה אתמול אצלה בבית, אין מלון, לא הולכים uh, להתאמן uh, באולם שבו היה לך משחק, קצת מוזר, אבל זה מה שהם עשו. השאלה אם הפועל ירושלים תזכה היום בגביע נוסף, או שראשון תזכה לראשונה בתולדותיה, יהיה מאוד מעניין. נשיא המדינה... ראובן רובי ריבלין הוא זה שיניק את הגביע כאמור כאן בירושלים. הגמר חוזר לירושלים אחרי משהו כמו ארבע שנים, והשחזור הזה הוא שחזור של גמר הפיינל פור של הליגה מלפני uh, שלוש שנים, ב-2016, ראשון גנבה אז לירושלים את האליפות בבית של ירושלים. אז uh, זה קורה הערב בתשע. מה עוד בספורט? בואו נלך לידיעה של נדב צנסיפר. אוקיי, שימו לב, אחרי הביטול של הרגע האחרון, לאו מסי צפוי להגיע שנה לישראל במדי ברצלונה או ארגנטינה, ואולי אפילו שתיהן. עכשיו אני רוצה לומר לכם משהו בעניין הזה מבלי לפגוע באף אחד. החברות הללו, קומטק של דני בנעים וסילבן אדמס, הבאמת מיליארדר הנפלא הזה, שעושה כאן עבודה פילנטרופית, הם אנשים נפלאים, הם הביאו את הג'ירו דיטליה, הכל היה נחמד. אבל, לצערנו, בשנה האחרונה, ואני חייב לומר שגם אנחנו אה, אה, חווינו את זה על בשרנו בכל מיני מסגרות אחרות. האנשים הללו נותנים ידיעות, והידיעות לא מתקיימות. אתם זוכרים שהם דיברו על זה שמסי יבוא בנובמבר עם ברצלונה נגד אתלטיקו מדריד? לא קרה. טניסאים בולטים יגיעו לישראל? לא קרה. אז אה, נדב צנציפר הוא כתב מאוד מאוד אמין, אני מאוד מקווה שהם יעמדו בהבטחה שלהם הפעם. הסיפור עם ארגנטינה התבטל אגב. בלי קשר אליהם, אלא אתם זוכרים את הסיפור ההוא. אז בארגנטינה כן, הם כמעט הביאו אותה לארץ, וזה נכון. אוקיי, זה מה שקורה בספורט. בואו נלך עכשיו אל כותרות אתרי האינטרנט ב-ynet. הכותרת הראשית, חוקר רצח ורדיד בקרקנוט, ירדה לי אבן מהלב. סיפור הרצח מ-1993, ניצב בדימוס פיני סלארי, החוקר הראשון בתיק, מספר על הכאב שליווה אותו. אבל הכותרת המעניינת בעיניי, אה, אולי אפילו יותר, כי היא פחות כזו שהולכת להיסטוריה, אלא היא עכשווית. שימו לב למה שקורה כאן. ארה״ב מחבלת בטילים של איראן. תוכנית סודית מתקופת בוש הבן צוברת תאוצה בעידן טראמפ. לפי הדיווח, האמריקנים מחדירים חומרים פגומים למפעלים כדי לסכל ככל שניתן את האפשרות של האיראנים לעשות ניסויים בטילים. אגב, הייתה עלייה, הייתה עלייה של אחוזים דרמטיים. בניסויים הכושלים של איראן בשנים האחרונות, לעומת שנים קודמות, שבהם רק חמישה אחוזים מהניסויים נכשלו. אז צריך להבין את זה גם. וואלה ניוז, ספירה מחודשת בליכוד. ארדן גבר על סער בשבעה קולות. לוין לפני גלנט, זה המהפך הקטן שראינו שם. מה עוד קורה בוואלה? בצילו של אחוז החסימה, פריימריז פתוחים ראשונים במרץ. כן, וזה דבר באמת ראשון. מרץ... עד כה עבדה על בחירות בתוך הוועידה. לא ועדה מסדרת, אלא הוועידה עצמה של מרץ היא זו שבחרה את רשימת המועמדים. עכשיו אנחנו מדברים על כך שלראשונה, פריימריז פתוחים 20 אלף אנשים, קלפיות נפתחות בשתיים בצהריים. טוב, אלה הדברים באשר לעניין הזה. עכשיו, בואו נעבור לכנסת מצייצת. <חש> טוב, בוקר טוב שרון. בוקר טוב עידן. מה על הפרק הפעם? אז היום בפינה אנחנו אה, נדבר על שלט חוצות אחד שהסעיר את הרשת ביממה האחרונה. Mm -hmm. אה, בכרזה לצד הבחירות ולצד תמונתו של אלי ישי. נכתב שלא יהיה ילד עם אבא ואבא. Mm -hmm. ישי הגיב לפרסום הכרזה אתמול, והודיע כי היא אינה חלק מקמפיין המפלגה, אבל בהמשך התברר שהכרזה נתלתה מטעם תנועת חזון, שמלווה את, את המפלגה של אלי ישי מבחינה פוליטית, ואף משתתפת בישיבות נוטיה של המפלגה. <ש> כן, אז הנה מה שעונה לו יאיר לפיד, אם זה אבא כמוך, באמת עדיף שלא. אגב, אלי ישי ניסה להתחכם בתגובה שלו בערב אתמול, במהדורות השונות. והוא אמר, יש כל מיני אנשים שמציעים איזשהם הצעות לקמפיינים, כאילו כאן הוא הרחיק את זה ממנו, ואז הוא קרב בחזרה, הוא אומר, אני בעד תא משפחתי, כמקובל, אה, אלי ישי צריך קצת להתקדם, אתה יכול בדלת אמותיך לעשות מה שאתה רוצה, אין מה לעשות, העולם משתנה ומתפתח. אין ספק. גם חברת הכנסת מהעבודה, מרב מיכאלי, הגיבה בנושא. כן, כמה פחד ושנאה צריך להיות באדם כדי לעשות קמפיין כזה. מעניין מה היה השר אלישע אומר, אילו היה קמפיין כדי שלא יהיה ילד עם אבא יהודי ואימא יהודייה, כדי שלא יהיה ילד עם אבא יהודי ואימא יהודייה, כל מי שפועלים נגד שוויון הקהילה הגאה הם סכנה ברורה ומיידית לאופייה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, אסור לאפשר להם לרוץ לכנסת. טוב, בינתיים כשהם לא רצים ביחד, הם, הם אולי ירוצו, אבל הם לא יגיעו. אלי ישי הגיב על הדברים האלו לחברי כן. הכנסת מיכאלי ולפיד, והמשיך לטעון שאין למפלגתו, למפלגתו שום קשר לכר כן, כמו להפיל גם מרב מיכאלי, כנראה שישנה נטייה לעיתונאים לשעבר שיצטרכו לפוליטיקה לזנוח כללי אתיקה ולבדוק אמיתות של פרסום. אני לא יודע, נדמה לי שאחרי בדיקה יתברר שהאנשים האלה כן תומכים באלישי. אז מה אם הוא לא חתם על הצ'ק? הם תומכים בו. הוא לא הסתייג מהם לגמרי. נכון, לחלוטין. אחת התגובות המעניינות הייתה גם של חברת הכנסת רויטל סוייד, שמוסיפה שתנועת חזון, שכביכול אחראית על פרסום והפצה של הכרזה, ומובילה את הקמפיין נגד הורות חד מינית, היא גוף הממומן על ידי משרד החקלאות, כלומר על ידי הציבור. בואי נראה מה היא אומרת. אלישי מכחיש את הקשר לקמפיין זורע השנאה, שחושבת שאבא ואימא זה לא דבר נורמלי, כלומר אבא ואבא, אבל הוא מסרב לגנות אותו. מה היא כותבת כאן עוד? מוזר, מסתבר שככה נראה נפגש בין אידיאולוגיות שנאה לפוליטיקה מהזן הנמוך ביותר. ואז היא כותבת, אם בחרת ליכוד, בחרת אלי ישי, עם המשנה שהוא מוביל. אם בחרת ליכוד, בחרת קואליציה שאלה השורות שלה. אוקיי. Okay. תראה, קווילר, לדעתי, בין אם הדברים יצאו ישר uh, מהמטה uh, של אלי ישי ובין אם לא, בסך הכל אני לא חושבת שזה, לצערי הרב, זה לא גרם לו יותר מדי נזק, משום שאני לא חושבת שזה המשארתי את קהל הבוחרים שלו. ולהפך, הוא אפילו קיבל מכך די הרבה פרסום. כן, יש קונסטיטואנסי, יש בייס, יש כל מיני מילים בלעז. קהל הבחירה ואנשים שהם הבסיס שלו, זה לא פוגע, זה אולי אפילו עוזר לכל שאתה מקצין. נכון, נכון. נכון, כן. נכון. ביש עתיד כן. ניצלו את ההזדמנות דווקא להתחיל להתכסך עם הליכוד. <laughs> ראית אחותי? השותפה הטבעית שלך מוסרת דש. את בטוחה שזה האיש הנכון להקים איתו קואליציה. כן. אז אם חשבת שמנהל המדיה של הליכוד כבר עייף ממלחמת הטוויטר שניהל אתמול מול מקבילו ממפלגת mm -hmm. חוסן לישראל, אתה טועה. הליכוד לא נשאר חייב, הוא מגיב באופן הבא. מסתמן ספירה חוזרת בפריימריז של יש עתיד. התמונה כן, היא ידועה. <laughs> אבל הם ממחזרים. ישנה והיא ידועה. זה כמו להראות להידוע. את התמונה של לפיד, דרוקר ושלח, נטול החולצה, שותים בירה. שאגב, הוסבר היטב שזה אירוע חברתי שהתקיים שבוע אחרי שעופר שלח יצא מהשבעה על אשתו המנוחה. זו תמונה שכבר הם uh, ניסו uh, להריץ גם uh, במערכת בחירות הקודמת. אני חושב כן. שזה מאוד ממוחזר. אוקיי. שרון, הוא עייף, נכון. בכל זאת הוא עייף. נכון, נכון. טוב, אנחנו חוזרים אלייך עוד מעט. מעט אם לא לציטוט, נכון? בשמחה. אוקיי. שרון, תודה. שימו לב לזה, תומר רזניק, מנכ"ל מרצ, שלום. מזכ"ל, בוקר זמן. מזכ"ל, סטור. כן, נכון. שכחתי שבמפלגות, בשמאל זה עדיין מזכיר כללי של המפלגה. כן. אה, בימין נה. זה יותר על קטע המנכ"לים, זה יותר קפיטליסטי. <laughs> בימין, א', בימין זה גם ממונה ובשמאל זה נבחר. כן, כן, זה נכון. טוב, תומר, אה, אה, אתה לא נראה לי כל דור. כך מחוייך, זה יום חג. להפך, אנחנו אופטימיים, עובדים קשה. למרץ אה, יש פריימריז היום בפריסה רחבה ביותר אה, מכלל המפלגות, אנחנו נהיה פרוסים על כ-131. קלפיות ברחבי הארץ. נמצא mm -hmm. רחבה יותר משל הליכוד, משל מפלגת העבודה. 20,000 חברות וחברי המפלגה יוכלו להצביע בכל אה, קלפי ברחבי הארץ. אני קורא לכולם לצאת ולהצביע. אז היא דיגיטלית, מפקד... כמו מפלגת העבודה? ממוחשבת? ממוחשבת, כן. כלומר, קלפיות נסגרות בעשר, סוג של 11 כזה, 11 וחצי, יש תוצאות? אה, נכון. מעניין. מה מבחינת אחוזי ההצבעה? מה יספק אתכם? אנחנו נשאר כמובן ל-100% אחוז הצבעה, אבל מן הסתם... כן, מן הסתם כל אחוז הצבעה שהוא מעל 50 הוא טוב, כי הוא אומר שרוב חברי המפלגה ישתתפו. אני מעריך שאנחנו לפחות 60% אחוזים יהיו, אולי גם יותר. או, ככה זה. ככה זה כשעוברים לממתינה, או להמתנה. נותק לנו מזכ"ל מרץ, אבל נראה לי שאת התמונה קיבלנו. חזר אלינו תומר רזיק, בואו נראה. תומר, חזרת אלינו. כן. אז כן. התחלת לומר, התחלת לדבר על זה שאתם מצפים אולי למעל 50% כדי להראות שרוב חברי המפלגה הצביעו, אבל בעצם לכם אין למה להשוות, זו פעם ראשונה. זה, למען האמת, זה פורסם, זה לא פעם ראשונה. אה? למרץ, פריימריז, בשנת 96. אוקיי. ו... אבל מאז בעצם הייתה לנו, לנו ועידה, והיא זאת שבוחרת. כן. Okay. תגיד, מה המשמעות בעצם של בחירה בפריימריז פתוחים? לא עדיף שהוועידה תארגן את כל הסיפור? זה לא ממש... כלומר, למה לעבור משיטה לשיטה? מה הערבותא בזה? תשמע, בוא נגיד שבשלב זה השאלה הזאת היא לא כל כך רלוונטית. Mm -hmm. באופן אישי אני חייב להודות שאני לא הייתי מחסידי, מחסידי הפריימריז. Mm -hmm. זו החלטה שבאמת, אנחנו עומדים בפני הדבר הזה. אני מקווה מאוד... ש... ותראה, אני חייב להגיד ו... ולומר בגאווה שהיה לנו מפקד מאוד מאוד קצר, בתוך המפקד הקצר הזה. כן. יש בעיה עם uh, קו uh, הסקייפ של תומר. תודה רבה, תומר, בכל אופן. תודה, נדמה לי שתראו, הבנו. Uh, אבל תראו שהפריים היה יפה. אוקיי, okay, uh, אנחנו רוצים עכשיו uh, לדבר איתכם על זה. אגב, אני רוצה להזכיר שהפריימריז הסתיימו בשעה 10. זו הצבעה דיגיטלית, כמו שכבר אמרנו, אז אני מניח שבאזור 11 11 וחצי תהיה שם איזושהי הכרזה. אממ, עכשיו, בואו נלך ללא לציטוט. שרון, אני חוזר אלייך. שוב בוקר טוב. היי, <עידה> דן. מה הפעם בפינתך? טוב, אז uh, כבר דיברנו היום uh, על הדובר uh, של הליכוד uh, שנמצא בכוננית בחירות, uh, mm -hmm. והוא בינתיים השולף המהיר של הבחירות האלה. אוקיי. Okay. אתמול בצהריים, uh, בין סרטון שתוקף את גנץ לפוסט שתוקף את uh, יאיר לפיד, uh, ביבי לא שוכח להזכיר לנו שוב שהוא לא סופר את התקשורת, הוא ממשיך mm -hmm. בעבודתו. אם ראש הממשלה קיבל סיפור אוהד... זה התיק מכל התיקים. ראש הממשלה... תיק 4000? תיק 1000. בנימין נתניהו. התפתחויות דרמטיות. עד כאן המעבר המרכזי? תראי, אני אגיד לך משהו. בפנטזיה שלהם, אולי אה, נאמני ביבי והליכוד היו רוצים שככה יירעדו המהדורות המרכזיות. רק סרטונים של לבבות וחיוכים וזה. אבל תכלס, טבע האדם, גם אם הוא האוהב הכי גדול של נתניהו והליכוד, הוא רוצה שיאתגרו אותו. בגלל זה הרייטינג של מהדורות החדשות, גם במצטבר וגם אצל חלקן בנפרד, הוא אדיר, הוא, <עד> הוא, <עד> edgar, <עד> הוא, <עד> הוא <עד> גדול. אנשים רוצים שיאתגרו אותם, שיריבו איתם, שיתנו לה, יגרמו להם לחשוב. גם אם זה הולך נגדם, אין מה לעשות. אבל בקלפי זה כנראה עוזר. נכון, אין ספק. טוב, אנחנו נעבור לקטע מבית היוצר של גיא הוכמן. גיא הוא סוג של אושיית רשת שידועה בהצלחה רבה בקטעים שהוא עושה. הפעם הוא היה בפריימרס של מפלגת העבודה. ובואו נראה איך היה לו. כמו שאתם רואים, מצב חירום, האשכנזים נוהרים אל הקלפיות. אנחנו הולכים לנצח. אתם רואים, מרב מיכאלי, אני רואה, אליעזר בני הודה במעצבן. האם מדובר בסתיו שפיר או ב... פגי בנדי עם מייק אתה בעד אבל גבאי, נכון מועמד טוב? היו יכולים יותר טובים. זה, אולי צריך מנהיג כריזמטי וחזק כמו בוז'י. יושב ראש העבודה אבי גבאי, או כמו שאני קורא לו, המזרחי היחיד פה. הוא נפלא בתור נאומי, אה? הוא נפלא בתור נאומי. אמיר פרץ הוא דרוזי. לך תסביר את השפה. טוב, תשמעי, זו חוויה הרבה יותר חיובית ממה שהיה לו במכבי חיפה. הוא נכנס לתוך ים האוהדים הירוקים ואמר שהוא מרגיש כמו במסיבת ימונדת בג אוה, וזה כן. לא, לא הסתיים טוב, בשוח. אני מניחה. אני מניח שכן. כמה חבלות פה ושם. <laughs> לא, לא באמת. שרון, תודה. תודה רבה. אולי גם בשבוע הבא. טוב, שימו לב לזה, ציוץ של דפנה ליאל, עמיתתנו, חושפת את העניין הבא. פרסום ראשון, מגעים מתקדמים בין גנץ לניסנקורן על הצטרפות לחוסן לישראל. עכשיו, שימו לב לסיפור הבא. איפה התחיל אבי ניסנקורן? הוא התחיל במפלגת העבודה. היה בראשית בר... הדרך גם תומכה של שלי יחימוביץ', לאור היריבות שלו מול פרץ, היה מזמן. אחרי זה, יש את שיתוף הפעולה מול משה כחלון. ומעורבות גם במה שקורה בכולנו. ועכשיו, הפרסום הזה הוא דרמטי, מכיוון שאם אבי ניסנקורן, עם המנגנון ההסתדרותי, כולל מקום שלו בכנסת, הכל חובר לגנץ, יש פה משהו מאוד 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 מעניין. מעניין ואפילו דרמטי, לא יודע כמה זה לוקח קולות מהימין, אבל זה בהחלט מבסס את מעמדו של גנץ ואת חוסן לישראל כמפלגת המרכז-שמאל הבכירה, כפי שזה גם משתקף בסקרים, אבל זה יכול לתת לזה ביסוס. אתם יודעים הרי שהם מנגנונים הסתדרותיים וכאלה, הם דברים שגם ביום של בחירות כלליות יכולים עדיין לסייע בהבאת uh, מועמדים. זה היה ציוד של דפנה ליאל, כאמור, מלפני דקות אחדות. מגעים. בין גנץ לניסנקורן על הצטרפות לחוסן לישראל. זהו זה. אנחנו נסיימים כאן את uh, ציוצי בוקר, ומיד עוברים uh, למנה העיקרית. בוקר טוב כנסת. בואו.